התיישב. נכנסה איזה בחורה, ישבה לידו. ליה לא הייתה כל כך צנועה, הוא הרגיש לא בנוח, אז הוא ביקש ממנה לקום, כדי לשבת במקום אחר. היו שניים מאחורה שהם קלטו את הסיטואציה, והם אמרו לה, בואי, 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 שבי לידינו, בואי. מה את יושבת ליד הדוס הזה? שבי לידינו. היא קמה, ישבה לידם. התחילו להסתלמת על החרדי הזה, תראה מה זה, בחורה יושבת לידו, הוא מתרגש, הופך להיות צבעי טמבור, אדום, כחול, שחור. מה קרה? כל הבחורה יושבת לידך, מה קרה? התחילו לצחוק עליו ככה לעיני כולם באוטובוס. חרדי שלנו קם, ואמר להם, יש לי שאלה לשאול אתכם. שאלה אחת. אמרו לו, תשאל. אמר להם, אם אני אוריד אתכם עכשיו מהאוטובוס, ואני אתן לכם להסתכל על השמש, אתם תוכלו להסתכל על השמש? לא ידעו לענות. אמר להם, ודאי שלא. אדם מסתכל על השמש, האור הענק של השמש מסנבר את העין, העין יורדת. מסתכלים למטה. אמר להם, אבל עיוור, עיוור מלידה. אין לו תחושות בעיניים, אין לו הרגשה בעיניים. הוא יסתכל על השמש, הוא יוכל? אמר להם, אני אענה לכם גם על השאלה הזאת. הוא יוכל. מה ההבדל? אדם שהוא רואה, יש לו רגש בעין. אז כשהוא מסתכל על האור הגדול, על השמש, הוא מוריד את העין. הוא אמר להם, לי נשאר רגש לדבר שנקרא אישה. אבל אתם, איבדתם את הרגש בעיניים. וכשמאבדים את הרגש בעיניים, אתה הופך להיות עיוור, עיוור מלידה. לכן אתם כשמסתכלים עליה איך שהיא לבושה, זה לא עושה לכם כלום, זה לא מדגדג לכם. למה? כי הרגש בעיניים שלכם מת. אין רגש. זה כמו שאדם עכשיו השתחצן ויאמר, ישנתי בלילה, היה לידי כרית מים חמים, ונשרפה לי הרגל ולא הרגשתי. אם לא הרגשת, יש לך שיתוק ברגל. מה זאת אומרת לא הרגשת? לא, לא הרגשתי. תגיד, אתה משתחצן שיש לך שיתוק ברגל? אין קשר בין המוח לרגל, לכן לא הרגשת כלום, לכן נשרפה לך הרגל. יש בני אדם בעולם שנשרף להם העיניים, אין להם רגש בעיניים. אדם שעולה על הסוס והוא דוהר. הסוס עכשיו אומר, רגע, על מי יושבת עליי? גבר או אישה? מה זה משנה לו? כי זה סוס, אין לו רגש את הדבר הזה. לכן זה לא משנה אם זה גבר יושב או אישה יושבת. זה עין נוח אצל הסוס. אבל אצל האדם חייב שיהיה הבדל. אלא אם כן הוא הרג את הרגש הזה שנקרא אישה. אדם ששומר על עצמו, הרגש הזה נשאר לו בעיניים. עין היא דבר רוחני. כנס לך גרגיר חול לעין הכי קטנטן שבעולם, אתה לא תוכל להמשיך את החיים. אתה לא תוכל, גרגיר חול קטן. אם ייכנס לך למקומות אחרים בגוף, ייכנס לך לאוזן, אתה תוכל להמשיך לחיות. את העיניים האלה אומר הקדוש ברוך הוא, תשמור שישאר לך רגש בעיניים. שמה תגיע למצב בחיים שתראה את אשתך, ותגיד בוא, אין לה יופי בכלל, למה היא דומה? אם זה קורה לך בחיים אך יקר, זה קורה לך כי אתה הולך ברחוב, ואתה מסתכל על כל מה שנמצא ברחוב, וכל מה שקורה בפלאפון, וכל התומה שיש לך בפלאפון, ואז אתה בא הביתה, אתה לא יכול להתפעל מאשתך, אתה לא נהנה להסתכל עליה כי הרגת את הרגש הזה בעיניים, ואפילו אשתך, אתה מסתכל עליה ואתה אומר, שום דבר, זו, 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 זו. מה קרה? למה זה קרה? כי הרגש מת. ארגון העולמי, מחכבי הסלע, זה מבצע עולמי שנקרא קדושים תהיו. כל קדושה שאדם שומר על העיניים, זה מביא שפע עצום. לעם ישראל, זה מביא אור גדול לעם ישראל, וזה מונע גזרות מעם ישראל. עם ישראל נמצא במצב קשה, יש הרבה גזרות, והדבר שיכול לשמור על עם ישראל זה הקדושה בעיניים. קדושים תהיו. נפשי, נפשי אליך, אשמיעני נא קריאתך. רצה נפשי, נפשי אחריך, אביה